No.
ג'סיקה! אוי! לא, תזכי. למה את לא זרקת, נו? על כל האוטו, יש לי רוקד בארצה, לא. למה אתה מדבר? לא, לא, אתה פשוט מגינה. לא, אין לי דלק בשבילה. מגינה על הטבע. אני יודע. למה אתה מגינה על טייד ככה, רולי, תגידי? מה? יבואו, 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 אבא, הכלב שהפיל אותה, הוא היה בגודל כזה מהסוג הזה, לא? יפה, אבל מהסוג הזה, נכון? לא, לא. מה הלכת ביום רביעי הבא, תהיו לי יומיים לצפון, מה רע? הייתה לא? אנחנו עושים את השכנים הרעים. זה לא? מיד אין לך מה לזה. אני אותי, בתוך העיר שאני אותי. אם את יושבת בארלז, אני יושבת עם הפנים המקומית של הלבי. איזה קטן. היה דבוס. כן, אבל למה אתה יודעת לומר למה קורה? אני יודעת לומר מה קורה. מי סופיס? שלום פנקי. תראה, אבל אתה תדבר. אוי! אתה יודעת לשם. אוי, וואי, וואי, יצא לי פה. כן, אבל גזרת הכל הזמן. זה עושה את הכל.